שלום לכולם. זה דגם של פוצ'י, מעצב איטלקי, בתצוגת אופנה של לפני שנה, לפני הקיץ. אנחנו עדיין מלמדים מהבית דרך הזום עם הציוד שלי. אני אמשיך גם אחרי הקורונה ללמד דרך הזום בקורס אינטרנטים לאנשים שאין להם אפשרות להגיע לבית ספר. תתקשרו אלינו ונסביר לכם. אני כרגע מתחילה עם גזרת יסוד בלי מתפרים, כי הסמלה היא על בסיס בד גמיש. אני מציירת בצורה מהירה ומדויקת עם הסרגל שלנו. תוך כמה דקות יהיה לי מוכן גם קדמי וגם גב, ואני אוכל לעשות פיתוח של הסמלה, שכמו שאמרתי, בד גמיש, יכול להיות גם בד לערב, בד פייטים, בד עם נצנצים, סמלה סקסית. מאוד מרשימה. אוקיי, תכף אנחנו נתחיל עם הפיתוח. תהנו. אוקיי. אנחנו אמרנו שהלמעלה יהיה סגור, אבל עדיף שאיכשהו נוכל לפתוח. איך אתם מציעות שאנחנו נשאיר את זה סגור למעלה? יש לנו תסרוקת, אנחנו מוכנות עם איפור, יהיה נוח שזה יהיה סגור לגמרי וצריכים להכניס את הסמלה ככה? זה מילה יפה, אבל לא? מה? לא שמעתי? זה מילה יפה, זה לא נמתח? כן, אבל עדיין, יש לנו תסרוקת. אפשר לעשות כפתור קטן מאחורה. נכון. אפשר לעשות כפתור מאחורה. אפשר לעשות כפתור, אפשר לעשות את צווארון סיני בשתי כפתורים. ואז זה יהיה גם יפה, יכול לתת כזה אורך לצוואר למי שיש. מרזיק יותר טוב את הכתפיים. אוקיי? אז איך אנחנו עושים את הצווארון סיני? אנחנו מודדים סיבוב צוואר קדמי, סיבוב צוואר אחורי, עשר, שש עשרה, אוקיי, סיבוב צוואר שלנו הוא 16, אנחנו עושים מלבן של 32, שזה כל הסיבוב. אנחנו נעשה סגירה אחד על יד השני, לא אחד על השני, כי זה לייקרה, ולעשות לולאות במכונה הן לא יוצאות כל כך יפות, אז עדיף לולאות אוויר בשתי כפתורים. גובה של הצווארון שאנחנו רוצים כפול 2. זאת אומרת, אם אני רוצה שהצווארון סיני הוא יהיה 4 סנטימטר, אני אעשה אותו 8 סנטימטר, פי 2. ואני עושה קו מקווקו, שזה קו הכיפול. לא לשכוח להוסיף הכל מסביב סנטימטר תפר. אוקיי, עכשיו אנחנו כעיקרון צריכים את הגב כפול 2, כי הפתח של הגב הוא לא סימטרי. נכון? אז ברגע שזה לא סימטרי, אנחנו חייבים שיהיה כפול 2. קדימה,
לא צריך, כי הפתח שלנו היא בטח לא תעבור את היריחיים א', היא תבוא מפה לפה, אבל הגב כן צריך להיות כפול 2. אז אנחנו רואים שבעצם יש לנו את הסיבוב בית השחי, נכון? שלם, שמפה מלמעלה יורד לנו מין עיגול כזה, ושלקראת, אם אני מסתכלת על המרכז של הגב, סורי, המחשוף מגיע ממש בנקודת המותן, ואז הולך ויורד וממשיך לרדת קדימה. נכון? וגם אתם רואות אותו דבר? כן. יופי. אוקיי. אז בוא נגיד שפה למעלה יש לנו תפר עם הכתפיים הקדמיות. אז מה שאני עושה פה, אני יורדת 5 סנטימטר מהסיבוב צוואר. פה בצד אני עושה שיהיה שווה 6 סנטימטר, זאת אומרת המרחק מפה לפה 6 סנטימטר, תכף יכול להיות שאני מגדילה אותו, אבל אנחנו תכף נסתכל. כאן אני גם משאירה 5 סנטימטר, זאת אומרת המרחק מהשרוול. מפה לפה, אוקיי? ואז אני מתחילה לעגל כאן. עכשיו, עד לכאן צריך להיות שווה. זאת אומרת, אתם תשימו אחד על השני ותתיקו שהכל יהיה אותו דבר. כרגע אני עושה, זאת מה? אני כן גם יכולה לקפל ואז לעשות את זה שווה. אוקיי? ואז אני מעתיקה את זה בצד השני. חשוב לעשות קודם את הקווים שעוזרים לנו לעשות את העבודה יפה ושווה בשתי צדדים. עכשיו, הקו הזה הוא בא לכאן, עובר דרך המותניים ויורד למטה. ואחר כך הוא פוגש את הקדמי. בוא נראה מה קורה אחרי המותניים. הוא בא, עובר דרך המותניים ובא לכאן. הוא כבר מתחת למותניים. הוא כבר במקום הזה, פה המותניים, הוא כבר מתחת למותניים. והצד הזה הוא פוגש אותו בקו ישר. פחות או יותר ישר, וביחד מפה הם יורדים למטה בקדמי. ברור עד לפה? כן. אוקיי. אני יכולה להשתמש בסרגל כדי שיהיה לי קו קו שעוזר לי. ואחר כך, ביחד עם זה, אני עוברת דרך המותניים ומגיעה לפה. עשיתי קו
עגול. אמרנו שזה פוגש את זה בקו ישר. עד המותן אני נותנת לו להיות ישר, וגם פה אני מעגלת. משאירה פה משהו כמו, כמה השארתי? 3.5 סנטימטר, כן, 3-4 סנטימטר, המרחק מפה לפה. בעצם כל החלק הזה זה הרום. פה יש לנו את הלולאות אוויר שמתחילות להרזיק את הצדדים. אל תעשו ביניהם מרחק גדול מדי, כי אחרת התמיכה לא תהיה טובה וגם לא צפוף מדי, כי אחרת זה רואים רק את האיקסים. אז תמצאו את האיזון, 4 סנטימטר בין לולה ללולה. זאת אומרת, זה השרוך ש... את רואה? שזה בא קדימה? כן. ואז יש את הפתח? אוקיי. אז מה הייתם עושים עכשיו כדי שתהיה התאמה בין הקדמי לגב? למדוד מהמותן לפתח? זה אפשרות. עוד אפשרות? אני גוזרת את הגזרה, שם אותה על יד הקדמי, שהיריחיים הם יהיו אחד על יד השני, ואני ממשיכה את הציור. אוקיי. גובה יריחיים. אני טיפה עולה על זה. גובה מותניים, שיהיה גובה המותניים, אני עולה בכוונה כדי להמשיך עם הקו הזה. אוקיי? אתם רואות ממש פה איפה שהם זה נפגש, אז אני שם אחד על יד השני. אוקיי, אני יכולה טיפה לשנות את הכיוון הזה, את זה, כדי שזה יבוא יותר מתאים. אוקיי, זאת אומרת, זה הוא מתחבר לזה, זה מתחבר לזה. ואז זה ממשיך. אופציה אחרת, בדרך אגב, מכאן בא הפתח. אם אתם תסתכלו בתמונה, יש פתח. זה אופציה אחד. האופציה שנייה, שהיא יותר קלה, זה לנצל את התפר של הצד. זאת אומרת, אם אני לוקחת צבע אחרת, אני מזיזה את זה. זה להביא את הקו הזה, לשנות לו את הכיוון, להביא אותו לכאן, להביא את זה לפה, לתת לו את הצורה הזאת,
ואז מכאן הפתח. זאת אומרת, פה קדימה, ממש קדימה, לא בא כלום. אני עוצרת בגב, ומפה, מהגובה שאתם מחליטות, יבוא את הפתח. אפשר גם, אם אתם רוצות להמשיך פה עד הפתח עם עוד איקסים, אז אפשר עם זה לבוא עם הקו הזה, לא זה, יותר קדימה, לעשות פה קו ישר, את הקו הזה, ולשים ביניהם, להמשיך לשים איקסים. גם פה וגם פה. עד איפה שאתם רוצות, ואז הפתח. אם נגיד עושים לפי האופציה הראשונה, אז החלק הקדמי חותכים אותו, כאילו מפרידים בין החלק. זה לא שמפרידים, תראו, כעיקרון כדאי, כמובן שלכל זה יהיה עיבוד, אוקיי? עכשיו, פה למעלה אפשר לעשות עיבוד כפול 2, שנתפס פה בשרגולים, וכבר לקראת כאן העיבוד הוא כמובן לא יהיה את כל הסמלה, אלא אם כן באמת זה בד מאוד דק וגם שקוף, אז תרצו לעשות הכל כפול 2. אם לא, העיבוד בא ככה, ואז גם כבר יורד למטה לפתחים. אז מה קורה? שגם פה זה כפול 2. אוקיי, זה נכון שהם באים בנפרד, אבל בכל מקרה העיבוד צריך לבוא גם פה וגם פה. למה זה 2? כי זה כאן זה פתוח, פה גם יש איקסים. ופה ממשיך פתח לרגל, אז זה יהיה תפור לכאן, זה יהיה תפור לפה, ומה שמחזיק ביניהם זה האיקסים שממשיכים. אין אפשרות לחבר את החלק הפתח הקדמי הזה לחלק האחורי? בשביל לחסוך את התפר של הצד? לא. איך תעשי את הצורה של המותניים ושל היריחיים? לא, רק של היריחיים למטה, לחבר את זה עם החלק האחורי. אם את עושה את זה, כן. זאת אומרת, חלק אבל, זאת אומרת פה, בכל מקרה יש לך את, את החלק הזה. תעשי כמו פס, לא יודעת איך זה יצא, אף פעם לא עשיתי דבר כזה, אבל את יכולה לחבר פה, בחלק הישר, מפה למטה, אם זה ישר לגמרי, את יכולה לחבר, ואז נוצר פה מין מטפר כזה, כי כאן זה ממשיך להיות עגול, הוא לא יכול להיות ישר את הקטע הזה. ואם את עושה את השיטה השנייה, בלי שזה יבוא קדימה, אז כעיקרון זה כבר פתוח, תפר רגיל, פתוח, וזהו. Okay. בסדר? ואם היינו עושים מטפרים, האמת היא שלדעתי זה סמלה מאוד מתאימה לבד גמיש, כן? אבל לא פוסלת את האפשרות של המטפרים. מה הייתם עושות? איזה סוג של מטפר? אולי איפה שהבית צ'כי? מה זה איפה שהבית צ'כי? יש בבית צ'כי יש שתי סוגים של מטפר. תגידי איפה? מתחת, מעל הבית צ'כי? מתחת לבית השחי. יפה. אז כן, יש אפשרות לעשות זה שיח הזה, מטפר מתחת לבית השחי, שהוא מסתיים 3-4 סנטימטר לפני שיח הזה, ומטפר גם מתחת
לשיא החזה, שגם מסתיים 3-4 סנטימטר לפני שיא החזה. זה מצמיד את הבגד. כאן לא הייתי עושה מטפרים, לא הייתי מוסיפה את השתי סנטימטר פה ופה, כי השרוך יכול לסדר ולצמצם, אז אין צורך כל כך למטפרים, אלא אם כן זה מישהי שיש לה שקע פה מאוד מאוד, כמו לשירן, נכון שירן? האמת שסדרתי את השמלה, כמו שאמרתי, ועכשיו זה נראה כמו נכון. אז במקרה הזה, אז כן זה יעזור את המטפר. זה מצמיד יותר. ויכול להיות שירן, שלמשל לעצמך, תצטרכי לעשות גם פה את התיקון. עכשיו, אם את עשי את הדגם ככה, לא תצטרכי לעשות את החיתוך, מספיק שכאן תקפלי כמה שאת צריכה, כמה שנגיד קיפלת לשמלה ההיא, אפס, פה קיפול, פה זה כבר אפס, ואז זה יסתדר לך. Okay. בגלל שזה הכל פתוח. כן. אוקיי? הכל ברור? כן. אוקיי.